למדנו אתמול את הדין שמובא בתחילת הפרק שלנו, פרק הלוקח בהמה. רבי ישמעאל שם הציג, ואחר כך ראינו את הברייתא, שאומרת שיש הבדל בין סוגי בעלי חיים, אבל יש גם כלל שאומר איך נוכל לדעת שבאמת הבהמה הזאת כבר ילדה את בכורתה. אז הגמרא, המשנה הביאה, שסימן הוולד בבהמה דקה זה תינוף, שהיא יוצא מרחמה כמו לכלוך, וזה משמע שהיא נפטרת כאן בכורה, כלומר נולד כאן איזה משהו. ובגסה זה השיליה, ובאישה שפיר ושיליה. שואל את הגמרא, אנחנו בדף כף א', עמוד ב', במילים איך ידע מתינוף, תחילת שלומר ארבע, עשר שורות ממעלה. אמר רבה, כדאמרי רעבתה, דצלת עצר חבתה. מה זה בדיוק תינוף? מתי זה נחשב סימן לבלד? אומר רבה, כשהרועים אומרים שהתינוף הזה, זה בעצם ולד שהבהמה השאירה אותו ברחם. שמואל אמר, בעבוע זה דמה. הבעבועות של דם. ממשיכה הגמרא אומרת, וצריך להראותו לחכם. לא מספיק, צריך להסביר, להראות לחכם. הגמרא שואלת ותמאה, חכם מן הידע. הרי כאן מדובר באמירה מדעית בלבד. זאת אומרת, המידע המדעי נמצא אצל אנשי המדע. לכן שואלת הגמרא, חכם מן הידע. איך הוא אמור לדעת שיש כאלה שצריכים לעשות... מאיפה אמור לדעת ש... אם זה סימן לבלד או לא? אז זה אמרה הגמרא, שבעצם אותו חכם שאנחנו מדברים, אמרה אף פפה, מדובר ברועה עצמו. זה לא סתם אדם, אלא מדובר ברועה עצמו. אמרה חסדה, הרי אמרו יצירת הבלד באישה 40 יום. זאת אומרת, אחרי 40 יום זה נחשב כבר ולד. באי רב חסדה, בבהמה בחמה. אם זה בהמה, כמה צריך, כמה נחשב שהוא עובר. עכשיו ולד, אמר לרפא לאבאי, לאו היינו זהים, לאו היינו די זהירי. האם זה לא מה שאמר זהירי כאן, אמר זהירי, אין תינוף פחות מ-30 יום. זאת אומרת, התינוף הזה שיוצא, הוא לא סימן כאשר זה יוצא לפני פחות מ-30 יום. זאת הגמרא, הוא לקבל יתמר. לא הכוונה שהתינוף הוא שהוולד נוצר אחרי 30 יום, אלא זה אומר, אלא בא לומר שעד 30 יום, הרי תינוף היא כבר לא מקבלת זכר ומתעברת. ואם היא תעברה תוך 30 יום, אין התינוף סימן ולד, והבא הרב יהיה בכור. שכה גמרא ואומרת, קטע שני, מצינו לוקח מגוי. אמרנו, אדם שלוקח בהמה מגוי ולא יודע אם בכרה. אז הדיון שלנו לגבי בכור של גוי. לוקח מישראל מים, מה קורה אם המוכר, או אם הוא קונה את זה מיהודי, אמר רב, בכור ודאי, זה ודאי בכור. היא איתד בבקרה, אם היה מדובר בבכורה, השתבוח אהבה משתבח, מן הסתם הבעלים היו משתבחים, איזה יופי, יש לי בכור, אחר שלא השתבחו, משמע שזה לא בכור. שמואל אמר, בכור ספק, מקרה כזה, בכור ספק. ומה אתה? סבר לשחיטה כמה באלה. יכול להיות שהוא חשב שאותו בעל חיים אצלו הולך להישחט. אומרת הגמרא ורבי יוחנן אמר חולין ודאין. מה איתה מה? רבי יוחנן אמר חולין ודאין. זה ודאי שזה לא בכור. מה איתה מה? אם איתה דלה ביקרה. אם נניח באמת שלא ביקרה. כיוון שעיקה עסקה ניסור. אז הודו, אבל מודע לי, מן הסתם היה מודיע. טענה כבתת רבי יוחנן שמדובר בחולין. ושם כתוב ברייתא שמוכיחה את דבריו. אם לא הודיעו, הולך ושוחד ואינו נמנע. לא צריך להודיע. למה תאבת יוטיובתא דרב שמואל? זה יהיה קושייה שם על זה.
אומר, אתה מוכר תליה מילתא. מדובר במוכר. כאן בלוקח תליה מילתא. עכשיו זה בין המוכר לבין הלוקח. הקונה מוטל עליו לתת בכל הכהן. אבל לא המוכר. משנה. רבי אליעזר בן יעקב אומר, בהמה גסה ששפעה חערת דם, הרי זה תיקבר ופתורה מן הבכורה. זאת משנה נוספת שהתקדמנו איתה בפרק השלישי. רבי אליעזר בן יעקב, בהמה גסה ששפעה חערת דם, הפילה חתיכת דם, הרי זה תיקבר. אולי יש שם ולד זכר. אז עשו בענה ופתורה, אמרנו, מן הבכורה. שוב נחזור מראש המשנה, רבי אליעזר בן יעקב אומר, בהמה גסה, שעדיין לא ביקרה, והיא שפעה חרת דם, אז אמן הורס דיקבר, הכוונה היא שאנחנו קוברים את אותו, אז צריך לקבור את אותה חררת דם, אותה חתיכת דם. הרי זאת תיקבר, ופתורה מן הבכורה. למה פתורה מן הבכורה? אנחנו אומרים שמה שיוולד אחר כך, הוא כבר לא פטר רחם. אבל חוששים שמה יש באותה חררה, שהוא ולד זכר שהתקלקלה צורתו, והוא כבר התקדש בכורה כשהוא יצא, ואז אחריו הוא כבר לא, הוא פטור. עד כאן.